היום אלדרדה הוא האתגר המיסטי ביותר. הגיבורות שלנו הבטיחו את הכספות ויחכו להם להתגל במשהו מעניין. תארו לעצמכם מה הוא אמר? היי, תראי, היא לא ספרה את הארנית. בואו לגלות מה יש שם. אני חושבת שזה סוג של כספות. אולי יש משהו ברח הרח בתוכם? בואו נראה. לא, עצור! איפה אנחנו? נראה שהגיע הזמן לאתגר. אני אפתח את הכספת שלי קודם. הוא מחייך. וואו, הרימה שלמה לידי פופ בהירים? זה נהדר. נהדר? כן, זה נכון. הגיע הזמן לתקוע בהם ולהירגע קצת. מוזר. למה הם כל כך רכים? ומעריכים כל כך טעים? נכון, זה ריבה. יש כל כך הרבה מהם, אני יכולה לאכול הכל בבת אחת. קשה מאוד לעצור. הם טעימים עד הקו. אלה פופ ריבה שלך. נראה שהיא ישירה אחד אחרי הכל. כנראה במיוחד בשבילנו, כדי שננסה. תעזבי, זה שלי. זה כואב. הגיע הזמן לגלות מה מחכה לי. אז... זה נראה כמו משהו מאוד רך. אלה תועלים חיות. אני לא אוכלת אותם. אני לא רוצה. הם זוכלים. בסדר, אל תדאגי. כולם עפו. הם עזבו? כולם עליי עכשיו. תצילו. הם רוצים לאכול אותי. אני חושבת שאוהב אבק יעזור. הוא יאכל מיד את כל התעלון. אפילו אלה שמציגים שפם על הפנים שלך. כמה מצחיק זה נראה, אבל אני אוריד גם את זה. אוי, מה עשיתם בשפתיים שלך? אני צריכה למצוא את התועלת. הכל מוכן. כן, זה נעשה. גם השפתיים של דיאנה מוכנות. את צוחקת עליי. אז למה שלא תטעמי את כל התעלים היפות האלה? קבלי. הם בתוכי, מה אני אמורה לעשות? זה מגעיל. בחייך, אל תצעקי. כדי שתראי מה יש בכספת שלך. ומחכה לי בכספת. איזשהו שיקוי. אני מקווה שלא יהפוך לצפרדע. או תולד. מוזר. עד כאן אני לא מרגישה שום דבר בכלל. בדיוק כפי שהיה לפני. זה מוזר. אני לא. משהו קורה איתי. בנות, תצילו. נראה שזה שיקוי ההפחדה. אני עכשיו בגודל של היד שלך. בסדר, אני ארים אותך בחזרה. תראו איזה חמודה. היי! קטנה קטנה. את גם נושכת? זה כואב. טוב, זה בסדר. אני אטפל בך בכל מקרה, ילדה קטנה. את תלחמי בנחש אמיתי. את חושבת שאני מפחדת ממנה? אני אחטוף את הזיהום הזה. אני טועה מי ינצח? עדיין לא יודעת. אבל אני חושבת שהתועלת חזקה יותר. תועלת? כבר ניצחתי אותו. קיבל את זה. הנה. וואו, היא באמת ניצחה? מה חשבת? זה היה קרב מגניב מאוד. תדעו איך אני חזקה. כן. יש לי טעים הפעם, אז אני אפתח את הכספת של כל. וואו, זה קקטייל האהוב שלי עם מרס. אני אוהבת את זה. למה אני מחכה? הגיע הזמן לשתות. מוזר, למה הוא לא נשפך? בקבוק מטופש. כן, איך את לא מבינה? תראי, תני לי להראות לך איך לשתות. את? ובכן, הנה. סתם צחקתי? נו בטח. אני לא אתן לך קקטייל. הוא שלי, אני יכולה לשתות בגללך. את כל כך חמדנית, אבל זה בסדר. אני אלמד אותך. את תדעי איך לא לשתף עם החברות שלך.
מה עשית? עכשיו אני רטובה. למרות שהייתי יכולה לשתות את כל הבקבוק. חשבתי שאנחנו חברות. בסדר, תפסיקי להתבכיין. תני לי דיאנה לפתוח את הכספת שלה. מה? דגים? או לא, זה כל כך טוב שהיא לא שלנו. זה מסריח. אבל את עדיין צריכה לאכול את זה. אלה החוקים. אני יודעת בלעדיך. עכשיו ננסה. זה נורא. לא, זה מעבר לכוח שלי. זה לא יעבוד ככה, אני לא אוכלת. מה זאת אומרת לא? אני אומרת שהחוקים כאלה, אז קדימה לאכול. אנחנו צריכות לעשות את זה מהר. זהו, סיימתי. אוי ואבוי, למה אני צריכה את השלט? תורידי אותו ממני. ותפסיק לצחוק. קדימה מרי, תפתחי את הכספת שלך. אני אשמח. מה זה? איזה ממתק סקיטלס? אני בהחלט אוהבת אותם, אבל למה כל כך מעט? זה טעים כמו רגיל. זה ממש מתוק. למעשה, אני מרוצה. תסתכלו, הממתקים האלה גדלים עליי עכשיו. ועל הידיים. זה מגניב. זה נכון. תני לי לנסות. כמובן. מגניב. תראי, גם אני עכשיו מתוקה. דיאנה, את רוצה? לא, תודה. אני לא רוצה לאכול את החטצים שלכם. ושוב אני אפתח את הכספת הראשונה. אני חושבת שכולם מסכימים עם זה. את זה אני מבינה. אין הרבה אייפונים. ואלו תמונות יפות יוצאות. תאווה לעיניים. גם אני רוצה, תני לי לתקוע. לכי מפה, ואל תהרסי לי את התמונות. תני לי את זה, הוא שלי, אני רוצה לצלם. בנות, תפסיקו להריב. תני לי אותו. כשתחליטו של מי הוא, אני אשחק. איך את מעיזה? תני לי אותו, הוא שלי. מה עשיתן? הטלפון החדש שלי, לאן? הוא לא נראה במצב טוב יותר עכשיו. את אשמה. מה עשיתן? עכשיו אין לי אייפון, אלא איזה שקט שבורה. בזמן שאת משלימה עם זה, אני אפתח את הכספת שלי. מוזר, למה הוא ריק? בואו נראה מה יש. אוי לא, רק לא צפרדע. אני מפחדת מהם, תעזרו לי. תורידו את זה מהראש שלי. אוף, יצא. אני גם לא צריכה את החיה הזאת. קדימה, קפוץ מכאן. ולמה אני? קרפדה שלך, ואני חייבת לאכול אותה. אין מצב. מה אם זה נסיך קסום? אז אני אהיה נסיכה אמיתית. אנחנו צריכות לבדוק את זה. Okay. What's the matter with you? איך זה נסיך? לא הפך. נראה שעכשיו אני צריכה לבדוק מה בכספת שלי. וואו, איזשהו כובע. מה צריך לעשות איתה? אין לי מושג. ומה אעשה עם צפרדע קטנה? אני לא רוצה להרגיש אותך, אבל נראה שהצפרדע שלך הפכה עכשיו לאבן. אבן? מוזר. למה הוא חום? כן, נכון. זה שוקולד. כן, לא רק שוקולד, אבל שוקולד טעים מאוד. תראי, אולי הכובע שלך עם האייפון שלי יכולה לעשות את זה? בוא נראה. זה עבד. כמה מגניב. עכשיו יש לי אייפון שוקולד. בנוסף, טעים מאוד. אז הכובע הזה דבר מביך. אבל האם אפשר ללבוש אותם? אני חושבת שזה בסדר. וואו, עכשיו יש לנו מרי משוקולד. בוא נאכל את ההצבעות שלה. לא, אנחנו לא צוחקות. בוא פשוט נוריד את הכובע ממנה. ואז היא תהפוך למה שהיא תמיד.
בואו ננסה את זה. וואו, תודה. בנות, הצלתם אותי. אני חשבתי שלתמיד יהיה משוקולד. הפעם משהו טעים מחכה לי. אני מקווה שזה נראה כמו משהו גדול. או, נוטלה. אני אוהבת אותה. רוצה לאכול את כל הצנצנת. אוי, סליחה, קלריסה. מכסה עצמו רצה לשבת על הראש שלך. זה לא אומר שהיא צריכה להכות אותי בפנים שלי. אל תיעלבי, אני פשוט מסוממת מהממתק הקרוב. אני בטוחה שהנוטלה תהי כמו תמיד טעימה מאוד. גם אני רוצה. את רוצה, אבל את לא תקבלי. זו נוטלה שלי, ובכן זאת נותרה טיפה על האף. מגניב. יש לך קצת על האף, אבל כל הידיים שלי בנוטלה. כן, אנחנו רואים את כל זה. אני חושבת שאנחנו צריכות ללכת עמוק יותר אחריה. או לא, היד שלי הוא תקוע. גרגרן, יש צורך לאכול פחות. עדיף לא לצחוק, אלא לעזור לי. קדימה, קלריסה. תעזרי לי. תמשיכי את הצנצנת. קדימה, תמשכי. אוי, מגניב. עכשיו יש לנו המון נוטלה. בואו נאכול הכל מהר. אני בסדר, אל תדאגו עליי. אני בסדר. אכלתם הכל? מה דעתך על? עוד שוקולד. אני יכולה לאכול אותה מיד מהיד. Okay. בזמן שאת אוכלת, אני אגלה מה מחכה לי. משהו מסריח. אוי לא, לא גבינה, בבקשה. לצערי זה הוא. אני לא רוצה לאכול אותו. בבקשה, תחוסו עליי. הוא כל כך מכוער. פחות מילים, יותר מעשים. קדימה, תנשכי. איך, מגעיל. כן, זה נראה מגעיל. זה נכון. אני לא יכולה לבלוע את זה, זה מגעיל מדי. זהו זה? נעלם, מגניב. כן, מגניב. עכשיו נגלה מה מחכה לי. אני חושבת שאנחנו צריכות ללכת. אפילו יותר הרבה צ'אלנג'ים הכי מגניבים, חיפשו בדרדה. יהיה כיף, תישארו איתנו.